בסביבות השעה 9:30 בערך פרצה שריפה, הכל קורת גג אחד. שלושה צוותים שהגיעו למקום זיהו התפשטות שריפה בין הקומה התחתונה לגלריה. מה שהם בצים כרגע זה כיבוי שריפה של קש שמכסה את המצננים של פיברגלס. נלחמים בזה, זה יש כמויות אדירות של קש בגלריה העליונה. מה שהם עושים כרגע זה כיבוי בקומה השנייה, אנחנו מקווים מאוד שאנחנו בשלבי שליטה. צוות הכיבוי כבר בשלבי סיום, אני מקווה שזה יהיה תוך 10-15 שעה אנחנו לא נהיה. איך פרצה השריפה? כרגע זה בחקירה, אין לנו מושג, אנחנו יודעים מתוך זה ש... בעלי הבית היו במקום, היה תהליך יצור ועבודה פה, ולכן הדברים ייבדקו.